דין דן, הגיע הזמן והגיע הרגע. והנה אתה עומד כאן כרגע. מתרגש ושמח מול כל האורחים. ואנחנו איתך בחגיגה גם מתרגשים. גיל 13 הוא גיל לא קל. כי האחריות על מעשיך עוברת אליך. איזה הקלה. טוב, ועכשיו ברצינות. מאחלים לך מכל הלב ובעדינות. שאף אחד לא יצליח להפיך אותך בחיים. שתעמוד יציב על הקרקע ותוציא כבר את הראש מהעננים. תמשיך להקפיד באימונים ולקלוע סל כמו אליל. וכדאי מאוד שתשאיר קצת עצמות שלמות בגופך הצעיר. שתצליח בכל מעשיך בעתיד. ואולי יום אחד תקנה לאביך אאודי Q7 או אמר. אמיתי, כן? לא סתם צעצוע. תוותר לפעמים לשעך אותך, כי אוהבת אותך וגם אתה אותה. רק שתדע שהיא כמובן תכחיש את הכל. תמשיך להיות אך אוהב ושובב למיקה ונדב. שנראה אותך יותר במטבח מערבב חומרים לעוגה ולמרק. ככה לא תצטרך לשאול, אלכס, מה יש היום לאכול? תמשיך להכיר לי אתרים במחשב ולשתף בהרפתקאות שלך באמת. בקיצור, אוהבים אותך, אבא יואב ואלכס. ביי מתוק.